עליך לוודא שהוא לא ינצל את הנוון כדי למצוא את הקדרה השחורה. אני לא אכזב אותך, דולבן. תראי אותי, הן. אני מסוגל. אני מסוגל. אני מסוגל. ששמעתי כאן רעש. אה, זה היית אתה. כן, כן. אתה מוחזק כאן כאסיר, נכון? כן. גם אותי מחזיקים כאן בניגוד לרצוני. זה נדלק. נו, ברור. זה קשם. אני שונאת את המקום הזה. אני מקווה שאין כאן חברושים. לא שיש לי בעיה איתם, לא. אבל לפעמים הם פשוט מבהילים אותך. אני הנסיכה אלונווי. האם אתה אדון? או לוחם? לא. אני שוליית רועי חזירים. או, כמה חבל. קיוויתי שמישהו יעזור לי להימלט מכאן. נו טוב, תוכל להצטרף אם תרצה. מותר לי? כן, זה מה שאמרתי.